אנחנו תמיד, בכל שנה אנחנו רוצים להגיע, אנחנו בשנים האחרונות מגיעים לחצאי גמר, גמרים, לא מצליחים לקחת, נקווה שהפעם, שהשנה זה יהיה שונה. מהדקה 40 שקיבלנו את הגול הראשון, עד הדקה 40 אני חושב שעמדנו בצורה מעוררת כבוד, גם בצורה טקטית נכונה, וגם יצאנו להתקפות מתפרצות שהגענו פעמיים די להביך אותם. בוא לא נשכח שהם קבוצה שלוחצת, וראיתי את זה גם ביום ראשון נגד הפועל תל אביב, זו קבוצה שקו הלחץ שלה הוא מדהים, הם מתנפלים על כל כדור, ותשמע, יש הבדל לרמות גם באיכות. אבל אני אומר שאם היינו יורדים לחצי בתוצאה של 0-0, יכול להיות שהדברים היו נראים קצת אחרת. קבוצה לא רעה בכלל. שמח שידענו בסוף החצי שני נשחק יותר מהר, יותר נחוש ויותר מדויק בחלק ההתקפי, ובגלל זה הצלחנו גם לכבוש שערים. מבחינתנו עשינו את שלנו, היה לנו מתחילת המשחק רק להפסיד במשחק הזה. עברנו אותו בצורה חלקה, 4-0, ואנחנו מפנים קדימה לבני יהודה בליגה.